רוני, אתה קופץ? הוא מפחד נראה לי. בוא נחכה לו. הנה הוא קיבל את האומץ שלו. רוני, קפוץ. קפוץ כבר. יואו, איזה פחדן. הנה רוני קופץ. הוא מפחד. אין, אתה יכול לקפוץ, אתה תסתדר עם זה בדרך. הוא מפחד ליפול על הגזע הקטן הזה. יאללה, יא מאפן. עוד מעט פסח, סע. שלם. הנה הוא המטורף, הנה הוא. תראה לי איך זה נראה, תראה לי.